אחד מעשן כבד, יש כאלה מעשנים, בר מינן, בר מינן, אני רואה את המעשנים, אני יכול להתעלף. סתם מעשנים, כל רגע סיגריה, ארגן מטורף, כל שנייה סיגריה, תגיד לי, אתה מפגר? מה זה? זה שיטת השרשרת. זה מה שנקרא עבירה גוררת עבירה. זה בשיטת הגרירה. הלו? תגיד, אתה מפגר? מה אני איתך? שמה שנים, אני יודע, פה עם הקפה, נרגעת, יאללה, מה, יאללה, כל רגע מעשן. רבותיי, יש מעשן כבד, הוא מתעורר בלילה, יש לו קורים על העיניים, הוא עושה ככה. הנה הקופסה. הוא במיטה. יכול להיות שהוא יעשה ככה, יישרף עם המיטה, עם הסיגריה, לא משנה, הוא ימות על קדושת שמה. אתם מבינים? משוגעים. אנשים קמים בבוקר, לא נוטל ידיים. איך אתה... אפשר למות. אני רואה אנשים מעשנים בצום, אני יכול להתעלף. איך אתה יכול לעשן בצום? לא פוצץ לך המוח. מה ש... אבל אתה אחד מעשן כבד. אתם יודעים, מישהו פעם סיפר, הוא מעשן כבד, רוצה לעשן, אבל אין לו אש. אתם יודעים מה זה? זה אחד הכללות שכתובות בתורה. שורך תבוח לעיניך ולא תאכל ממנו. יש סיגריה ואין אש. איך מדליקים סיגריה עכשיו? מישהו פעם אמר לי, הרב, אתה יודע איזה עבריין אמר, אתה יודע איזה עודש יש לרשעים בגיהנום, אמרתי לו איזה. הוא אומר לי, הוא מגיע לשם, הוא מבסוט, הוא רואה שדות, שדות, הכל גרס. הכל, הכל, הכל גרס. גרסה דיאנקותה. הכל, הכל סמים, נטף ושחלת, ומותר, מותר. מבסוט, מכין לעצמו, אני יודע מה, לא יודע איך עושים את זה, מה הוא עושה, לוקח, והוא מבסוט. הוא אומר למישהו, תגיד לי, יש לך אש? אמר לו, אש לי, אין פה אש. זה הגיהנום, יש הכל, אין אש. תמות. זה גם יש לו גיהנום, הולך עם סיגריה, אין לו אש. אח שלי, אח שלי, יש לך אש? לא מעשן. פו, אם חלמת לא מעשן.